חינוך לציונות דתית. בימים אלה בין יום עצמות לכ"ח באייר, ימים של תקומת ישראל ותחיית ישראל. יש טוענים, אפשר לומר זה גאולה. יש נסיגות. יש חולשות. יש הקפאת בנייה, אפילו במעלה אדומים. היכן הגאולה? יש בעיות בתחום הדתי, לא עלינו. יש בעיות בתחום התרבותי, לא עלינו. יש פלונטרים פוליטיים בלתי פתירים כידוע. יש לנו עימות עם מדינות ערב. איראן הרחוקה מאיימת עלינו. וגם הערבים אזרחי מדינת ישראל לא כולם נאמנים עלינו. אז הרי אפשר לומר שזאת גאולה. האם אפשר לומר שאנחנו יושבים איש תחת גפנו ותחת תאנתו? לומר שזה גאולה? אז אני אפתח ואומר שאפילו עם כל הטענות וכל הערכות האלה נכונות, עדיין זה גאולה. מורי ורבי רב צבי יהודה היה תמיד אומר, כלפי כל אלה שאומרים, זהו גאולה, תראי כמה בעיות ישנם. היה מצטט את הפסוק, מי בז ליום קטנות. גם אם אתה חושב שזה יום קטנות, שזה גאולה קטנה, בממדים קטנים, בעצימות נמוכה, זו גאולה. מי בז ליום קטנות? כמובן, היה עדיף שיהיו פה ניסים ונפלאות וגאולה שיורדת מן השמיים. אבל גם גאולה, כמעט כמעט, גם גאולה כזו היא גאולה. ומי בז ליום קטנות? הרב צבי יהודה רגיל לומר שבשביל הגאולה שלנו צריכים עצבים של ברזל. למה? כי יש נסיגות. יש נסיגות. הגאולה שלנו היא לא גאולה רציפה. היא לא איזה מין גרף רציף שעולה, עולה, עולה. יש בו עליות, יש בו עליות ויש בו ירידות. יש בו משברים. אבל האם המשברים האלה מבטלים לגמרי את משמעות הגאולה? שזה לא גאולה? אין מדינת ישראל? אין עצמאות? אין שלטון יהודי? אין פה מדינה יהודית? היו אומרים, יש יותר שוטר יהודי, יש חייל יהודי. אז יש משברים. כי זו גאולה, כמעט כמעט, גאולה בדרך הטבע. יש בה נסיגות כואבות. הייתה נסיגה מסיני, הייתה נסיגה אחר כך מחבל עזה, מגוש קטיף, הייתה נסיגה מחבלי ארץ אחרים. עדיין לא נפטרו כל הבעיות. נכון? אבל מי בז ליום קטנות? אסור לבוז ליום קטנות. אז זה מורכב. נכון, זה מורכב. ולכן, יש כאלה שלא מבינים. יש כאלה שרוצים לראות את הכל או מושלם, או שזה כלום. או שזה הכל תקין, ואם זה לא הכל תקין, אז זה שום דבר. הם בזים ליום קטנות. מתקשים להבין מציאות היסטורית מורכבת. התפיסה הציונית דתית מסוגלת להתמודד גם עם מצבים מורכבים בחיים. רק מורכבות זה לא דבר פשוט. צריכים להעמיק. וצריכים לחנך. יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.